לרגל ה-1 במאי, ואנחנו כמובן להוואנה, קובה, מצעד אדיר ממדים. הסיפור שם הוא שבפעם הראשונה מזה יותר מ-40 שנה פידל קסטרו לא משתתף באירועי ה-1 במאי. פידל אומנם מתאושש ושלח מסר, אבל אחיו ראול קסטרו, זה האיש הזה, שר ההגנה, הוא זה שניצח היום על חגיגות ה-1 במאי בהוואנה. חשבו שזאת תהיה הזדמנות לפידל אחרי הרבה חודשים של היעדרות עקב הניתוחים והמחלות להופיע, אבל הוא היה חלש מדי ולא הופיע. יש לנו מהמצעד הזה ממש בקרבתו של ראול קסטרו דיווח של ישראלי שהגיע לשם בראש משלחת שמאל יהודית ערבית להזדהות עם חגיגות ה-1 במאי בקובה. שמו פדרו גולדפרב, שוחחנו איתו לפני שעה קלה מהמצעד ישירות בהוואנה. אני נמצא בכיכר המהפכה 20 מטר מהמקום שיושב ראול קסטרו. פידל חולה, לא היה יכול להיות נוכח. 1.5 מיליון קובנים צועדים במצעד ענק הנותן גיבוי למשטר הקובני. כראש המשלחת היהודית ערבית הנמצאת בלהוואנה, גאה להיות פה ולהיות שותף לחגיגה, למצעד הזה המהווה כוח ובסיס למהפכה הקובנית ולמהפכה בדרום אמריקה וביתר המקומות בעולם. לפי המבטא ולפי מושא ההזדהות, אתה יכול להבין מה הביוגרפיה של האיש שדיווח לך. כן, תנועת נוער ציונית סוציאליסטית בארגנטינה הגיעה לכאן בשנות ה-70. אני אומר לך, זאת הביוגרפיה, נכון? איך זה יש 10 מיליון תושבים בקובה לערך, או אפילו פחות? 1.5 מיליון צועדים? אני לא בטוח במספר הזה. 15% מהאוכלוסייה. בכל אופן, בצילומים זה נראה מאוד המוני. הדבר החשוב באמת שקרה היום... אין בכלל בעיה בקובה לארגן הפגנה כזו, גם של 1 מיליון אנשים, אין שום בעיה. חסר דלק. הדבר הכי חשוב שבאמת קרה היום 1 במאי בעולם לרגל ה-1 במאי זה מה שקרה בוונצואלה.